תשמע, זה מדהים, בדרך לפה שמעתי את השידורים החיים מהעצרת. פתחו עם זה את המהדורות. מה זה פתחו? 20 דקות. 20 דקות, כן. תקשיב, מירושלים עד מודיעין, כן? תחשוב כמה זמן זה לוקח עכשיו. כל החטופים. אנחנו בדרך כלל... פשוט איזה תקשורת משוגעת. נכון שזה קשה וסיוט, שיש שם 136 חטופים, אבל אנחנו באירוע שהוא יותר גדול, וגורלה של אומה ושל מדינה נמצא פה על הכף. אז זה לא לגיטימי, ופותחים זה באמצע מלחמה, עכשיו, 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 עכשיו. לא, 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 לא. המטה של המשפחות גייסו יותר ממיליארד שקל, אז הם עושים קמפיינים בתקשורת, בטלוויזיות, בעיתונים, קמפיינים שלמים של להטריף פה את כל... כמו שהיה עם גלעד שליט, וראינו איך זה נגמר. ראינו איך זה נגמר, אז אולי ללמוד מהניסיון, אולי לחשוב שנייה מה נכון ומה לא נכון. אל תקשיבו לאירוע המופרע הזה. אסור לעצור את המלחמה. יש פה פסיכוזה שעוד אותו דבר כמו שהיה עם גלעד שליט. זה כמו שהיה עם גלעד שליט, תבוסתנות. זה תבוסתנות. אל תקשיבו לדבר הזה.